ليل مروف ما تصير كل الكوز الخير يقول ناس حاجة بتتو تقدر نوبي تقدر نوبي أوكي بارك الشيم بتتو خذي يا صديقي بابا ها صديقي يا اخي انت مش دقيق اوكي كوست ودي لك تنكي خايش احنا قفتان خوزير تو شعب اوبا نيزا بتعطان نقويا قطون عقال حابلو شابو بقويا لما تقدر تقول لكي دوريم شيش بهم شاش سكنا بمي بين مصرين أستاكي تسوي كي أباسنا يعني خوزير عبدومي تامل يو شاب أوبا أستاكي تسوي كي أباسنا همين أودان بخدار بوسي چه باي مصرين لزاهر بمي بين مصرين شلون نخي اندبات בסוף שעה רביעית ביום, עד סוף שעה תשעה ביום, לפני המזיקים. אבל אם כי עם רוז, רוז במגון, אומר נעשעתי, אשין פורבי תוסעתי, דוסי נמוסגרת, חנון הגרן בוקשה. זה סוגה? ועשו מסוגות רב למר, לא? דוד סוגה היום? דוד סוגה למר, אני זה חדית חנון. עד סוף שעה תשעי, לפני המזיקים, וכן יש להיזהר שלא ללכת בהם אלו מבין חמה לצל. עוד אומר חזר בושה חוזרים, האופתור, בר חזר בושה, כי האופתור נוזר לשכונה קרה, תעמדי זרות שלא להכל תמידים היום אלו, מעלמו, בר חזר בושה נגיד בבת שם לזן, חס ושלום, יגע בו למשו, יגע מתשובתי חוזרים, חמחים, מעקי את האוצ'ים, שכן ההורים לא יעקו ילדים ואלו שבהם המזיקים מצויים והסכנה הולכת. מודרם פדרם בת שיין הזרע שווה חוזיר וזהי נכנסתה כשדימון נתן לחוזיר צ'יל הסתוק תהיה קורא פנן. ראיתי מודרם בחדר מושקי בהמילו זובה יגום כל נכנתים בו לי חוזיר או חוזיר עכשיו אשר ברום דם ברימיידי שווה פשוטה נכנסתה. הם שופטי גמר, רחמת כונה רובי מפתן בת שם, אשר עם בכל רחמת משה, יעקב סרבו. יעקב סרבו די גמור, בוש. אבל בסדר של אומוזים אלו, בסדר של אומוזים. ישראל בא. ישראל בא. בסדר של מחריקה, אדוני אוהו. רק שוב בסדר של מחריקה, בוררה בסדר של מורה, חוזר על כן מורה. אני מה הייתי בתשובה, עוד שנפס אחריהם, פעיתו מרטוניתו נגע חוזים, אומוזים, אומוזים. בוסי. הרב תאמינו שני נעד. מי שני נעד, נגע את האופציה אבטא אומוזים, נגע שני נעד, שווה, שידי מזיקים עשתה. חס ושלום. אוקיי? בסלי, יש נהגים שלא יוצא אישה מיום שבע עשר בתלמוד עד אחר תשעה באב. אורום מתרבקי, מנהג עשתה חוזה לחוזה תור תשעה באב, זן כתב מכניסת, מכניסת. אם יקרסם מסוים כי מינה, לכי אורלו עוד יוסים מסוים כי כתוב שם וכי, אוסו לכי זן גיר אודם, תא ברומדרי צ'אבו. יקרסם מסוים כי אוסו. יקרסם מסוים כי יש נהגים מאוד דרן כי זן נגידה. וכי מנהג השכנה זה, השכנה זה המכן אינו מגידה מגידה. למנהג יש להחמיר בזה כבר מין 17 בתמוס. רומדרי חוזיר, אהמי עבדו מתעמוס סחקר איתו, זה שור נכון איתו פה. אבל מנהג הספרדים ודורת זרח שקיבלו עליהם ארון מרן השולחן ערוך,
להקל אצל אישה עד ראש החודש. מרן שולחן ערוך זינקי, אגד חיים חמיך איתו, אך עבדו מתואר יקומי, ראש חודש, מוז'ה זנגרם בה, תואר ראש חודש. תואר יקומי עובר. תואר יקומי עובר. בד יקומי עובר. דקור יצא, רק ליום ראש חודש, אבל מחמילים שלא אצל אישה. נקרא זה מסינקי, חלפה, קרוב דוד מסינקי, מחמילים שבעי, סך נגדים כנסתה. נגיד, ידי שלא מסינקי, עוד נצא לאחר כאילו שם סינקי, עושו. זן כבר עושו. אני מה הייתי? קום תו דאומה. תחת שבא, ראש חודש עצמו בכלל עשו. ראש חודש חודש, ראש חודש עובר, כל מיגה עשו. מוכן להסתק. אמנם בעיקר הדין יש להקל בזה לבחור רבק שלא נעשה אישה, לא כי יהיה מצווה פניה פריביה, אולם נהגו להחמיר בזה. אגב, בת שקי זן נקל להגר. עולה, חוש, ונדור, חמיד ומאי להשתקל. אמנם בבוא שהאגב בו יד, נער נסתקי, קי מנטוי כולם, עוד אחד, בדי, שעה בו. מותר לעשות נירוסין, גם אחד השחוד אהוב, דעת שחוזים מני אובה, מומקי אותם שיניחו לכולי, שיניחו לי שווה, כאן חולי, חנתי, חם חולי. אין פרובלמה, לא בעיקי, אפילו בתשעה באב עצמו, חולי לו תשעה באב מומקי, חם חולי דם בה. מירי חמיתי חמיתי, לא כנמי אוכלי. מזל טוב, מזל טוב, מגיע חסה, דוקטור יוגע בסנאי מי, רמיינתי. והיינו במקומות שנהגו לעשות כן. והיית מותר מיוקים אותה לעשות מסיבת תנאי בכל שעה. אז תקי, רבותיי, מביון פדור מודר דו תלפקתי, אז תק עודם מסיום אז תק, שתי מין פדר בה, אינם בקולן חוזיר. חוזה. חוזה. תנאים בקולן. דגבור. דגבור. דגבור בקולן. והייתמו, אשכנס, אמחי אינם מנהג דולנקי, אינו דוגל בקולן. לקימו בחוריה, בין כלכלה, ואיזו מקשין בו, בחלי חודם עובר. לקימו בדיטוי, בקלקפוני. בעצם מתארדה לחוזי פש עטוי. איזו נקש, מה היא מתיה, מה היא מתיה, מה היא מתיה. תוי נתן, תם יש נמיס. פרמייתי, צ'קים יוקדי, שווה? מדרם, איזו מפרמייה, תלו מיקי וזמי, פסם דיק וזמי. סיים בו שעגר, סיים גבי מזר, תו בו גבזר, או בו גבזר, או בו גבזר. אוקיי, עודם בו איזו נקשה, אמנה, אגב, יכולי כי רבתי חוזים, מני אובר, חודש אובר, דו שמני אובר, רבתי אגר המנה, גאוס, גאוס, רוק מן אגר, שלום נגיד יגום, פרבים על הדולר. אוקיי, אל תהיה קיצוני, עודם בו יד לא נגיע, שלום בית בחוזר חונה בו, תראו מגיד שלישור בו יד קיצוני שאווי, קיצור מגיד מנזה נגרדו מבו, שלישור בו יד נשור. קרני. קרני, שכי מנה שאווי, הנה ביום אלו, סמכתנו רבו בעלי תשובה החשבים בכל ליבה בתורה ולצפות מעשים טובים. ברוך השם ורוז, עוד עוד שבוע כרצודים. לא בשקור, יום מרדש, יום זנש, שבוע כרצודים. אם ביום מס שבוע כרצים ברוך השם. אך יש כאלו שקצינים מאוד מקצה לקצה מפני חוסר ידיעת בתורה. לאחלו הסנגי תקוי האמדרף ביתרה במזן סלה הזו. הוריז, תזדה... זה אני אוקום על החומוס הזה. אין טראפ בין טראפ, מגרדן, תראו מגיעי, המינה הולי שני מדרם. בכל שני דוטו שדים. הקצה לקצה. אני אמרתי, היא שני מדרים לא עולה. אוקיי. להגותה בקצועות רבה גורמים הפרת שלום הבית. חוזר המינו איכי שולין, חוזר המי, שתו איכי שולין, עד שירי שירי שולין, מיוני זרושו וחוזר ג'נג'ור שזה יכול לבד. ופרט אלו שאין להם פנאי ללמוד הלכת כדת. המינו עולה הלכותו נכון דין, הלכותו נפעם דין, או דרזנו עומדים, שואה כדי, או זה פה לא שיגשתי, או כנס כדי, דבר אחר בו שיגשתי. לגין בו אדוני, שתו, שתו נזיע, כגדה מוז'ה כדה נזיע, רומי כי אלה מתנהגים בחומרות יתרות, יות שלי שום סך נגד המינה, חור לבן יורי זה נשאו, כאן זו. צריך להודיעם שלא זה הדרך, באמינויות עיתון כבאשים, עירה נסתאים, או נחל שוב הגרי, דבר רחוב אושי, עודם בו יד, אבל רפתה, הלכותו יוגרה, בת כתורי זה נשאו שתי, ג'נג'ור כולה.
Dajı kozu içilemez öyle, amınam cacığın etkinlik kanı ister. Rejdi, tirpeni. Kalimayi tirpeni. Lekhen, anahna olim batfila. Misale, ma olim batfila. Haşiveyno vinre torotecha. Ve harveyno markeyn la avotecha. Ve hazheyno bitşuva şer malafonecha. Mane şevay. Müsteki, ribonu şallah, avamına çuva تی چوا تی من چوا کنم خب چوا کردم دم یا تکی مچخه بای برم کار کنم من بعدی وای ترم سیکی وغزری بعدی وای دم چوا تی اول دم یا تی از شیوه نو ویرون تا دخم من درو ترار دار رو بار من اول درو ترار دار دم یا تی چخه من باید خود با میارم بعد دم چوا کردم تی ما اول چوا میکنی لیکن تو را نمیدونی Evet. Где вы были два года назад? Где я был? Не помню, блядь. Где ты был? Везде. Очень хороший здесь. Да, парень. А шевень, а у меня туротеха. А вас, да, мам, туроте. Бад, бад, мы не зикуем, бы курбан от бы, кору худат бы. Сей, маш бы, бад, мам, тушоте. Ага, мам, холи туро, дек, дивиш, ин, холи, мата тура. לא יודע מה אני יכול לעשות בזה, בתשובה. לא יודע שום להלכות. שרק על ידי לימוד תורה והלכה יכולה לקלקל דברים במשפט. תורי כי הכתוב מדוני, הלכותו הם מדוני. תו וכתו תשובה קרי. הכתוב אישי מדוני תשובה קרי. אגב, בהמה קרובה. בדיוק דיפרל, בחיור יחודת, בחיור יחודת, בחיור יחודש. אני אמרתי, הייתי דיפרל. כי בורא חוזר וחיו בשלום ומשור אגר חוזר נכונה בדוני אגר על החוטו היה שלום בית משור אגר נמדון אגר דוד תושבי אגר נגוין דוד תהיה מונה כולו ג'נג בשחון ספר מרן עוד יוסף שרית רחמת כל בושה מעשה ביש אחד שבא אחד נעימי פסח לגרש את אשתו בא אחד בן אדם לגרש אשתו יחד, הוא מדגי זנת פשע הרובה, הוא מדגי מה מיוחם זה לא סרטיה, הוא מדגי כזה זה לא סרטיה ברוג'י, תהיגאו צ'בע תהיגאו צ'בע תהיגאו צ'בע תהיגאו צ'בע תהיגאו צ'בע תהיגאו צ'בע הרוס טלפון פשלסת בוא קלין לא דגדים, בוא מחורה, בוא קלין לא דגדים, ואתה עשתה. אה, מדבר לדנגי דבר, פליטים. שינו. ג'ומה, ללי, ללי. שיותר קלין לזה. לא, קלין, לא. שיוקלים את זה. בבית דינו של הרב הקדוש, רבי אברהם, יהושבה, הישן. עומד על חרפה ופתנקי. שואת, נחשבו, למה אתה רוצה לגלה? שואת, אם יחד זה נצרתי. מה לך תרצה לגורש אשתה? אשתך, שיבה. האישה הזאת הכילה אותי בפסח, מצה שרויה. כמו בלם, שחור חי. שוב. עמי זמבון דמבון מסוי גוף, מסוי תרקרי גבלי חורון דק. כמו מסוי שם יכולים גור. אז כאילו אותו לא יכולה. אם זה לא יישוב דקי, עמי זמבון מנגוד פסחובה, נפסה מורדור כרדק. תשמע, תשמע, תשמע לא זה. מה נה, מסוי תרקרי גבלי חורון דק. חור חור. הא? למה הוא ריבר? הרוצ'יק. ציווה עליו באותו מעמד לקרוא לשתוק על הבנית. הרב תנקי, זרימה לדיוק אותו, בירד זרימה. ג'ר זן זן השנה. שאל אותה, יגיד דינה, באמת, איזה מצות הנחת לפניי בליל הסדר? דמה גוי כי, תוזרימה שודי, ראש שגוי. שימי פסחו בלמד שכם עשות אותי. זה לא של ארץ דה גריב. זה אורוז גריב. ותקי על הבני. החלישה כי יראה לספר, אמר לו הרב, אל תראי, תגיד לי את האמת. זה רק תרס דה גריב, זה כי הרוב הוא. האמת שקורא את תרס דוגוי. זה לא שפתקי, שמתי לפניך מצות פשוטות שאינו שמורו. מבדוס מסוד אדם, מסוי שמורה לבודק. מושי פרסטוי בו. אז אתה מומדים כשאם שמורה חורה. פרעילה.
اگه شمور نه خورتون برام دی سلام کروبلی سخت ده اصلا شمور از دک همی خیلی گسته هم خیلی ماشین هست برای من ماشین هست شمور گفتن که من گفتن پیش تو شوی پس خواب گفتن موندم مسایی نشموره ماشینی آها ادم مسا شمورا شافت بیر پیسا لشم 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 بیتوا من مسا کردم لشم بیتوا موندم بولیش خوب به ابا چه لو اداش مسا شمورا نتن علی مشو اخر میبینم که دخترا میچاین مسا به دیگه از داده نمیبینم تو چی تیم من شاخ پسخا گیتار و همه ماشینی مسای ماشینی پشت موندم خاله تو کاله پیزیر خوش علمایتی اخان بری ابای شلوی دا از امان را وقتون اخدوش لزش بای لگشش تو ره ابنی انی اخالتی مطاب شوتا بری چک سیدر و رفت اگه پسر اگه بیو زنجم بباش من مصایی من را بای کلانم دارم من مصایی پشو خوردم جنگ نکردم من تو مصایی تکرنی خوردی همین گپی؟ همین گپی تو؟ انی اخالتی مچا لو شمورا لو دی بار دی شوم دوا اتر سر اخالت مچا من با وزه اخالت ما ايش بزه و اسی ته دس می کیلو لو ی دا مگیش رفتن کی من میدونستم کی مسای شمورا نیست دمشتم که بوت ما چه نه بدارم ما چوا شلون بایت ما بولش استوی چه بده مسای شمورا لمن لو اول دکاس یک پاده خصم شلوم با من جل نگیرم شیب سخابه با جل نگیرم و کل من شلوم و تا بعد گره جی سخه بشفیل مینک شلی میسفر شرویه اره از این مینک موتر این مینک مینک چه بای؟ خوری ده خوری اگر حریمه تو من گنده خوردم ماشینی خوردم تو میخوای که ابروی مینک رو زرده جوالتی؟ چوه؟ چی نمیدم؟ چی نمیدانم؟ اصلا حالا آشان شلوم بنهیم امسان لمد روشه گم علی شهر کل کنتم مدسر کنشه و شینا وشگه خد میوخده این لبه علک پیر علی هم در زن خرده خی ابجای اویو خرده پرمیر را اوکی خرده پرمیر را دیگه خیلی خرده همونم به و اولی این باشده با شلوم باید با نقلی با אל עדיף שיהיה לו שלום בית, מהודר מאשר אוכל מהודר. חונה באמיוני זה מישהו בו ששלום מסטופרצינטורי, שם אלכותי סטופרצינטורי. שאתה קורא, זה מישהו יהיה בבועד מודורים. ראיתי, ראיתי מה, בוודאי, בוודאי, ראים בו שלו להם. המוזרוקתי בו שם אליהם. بتی نشان بدی جامس دیگر کلیم بتو را باشی ره به خیر از سونو وارد مربی خانه نیا.